אוקיי, להעלות את... עוד לא, אוקיי. עוד לא. אנחנו היום נפגשים בפעם ה-115, זוהי פגישה מספר 115 של Learn Yiddish Online, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, והיום זה יום שני, ה-26, אם אני לא טועה, ביולי, והיום על פי הנסיבות, זאת הפעם האחרונה בסדרה הזאת שאנחנו נפגשים. בחודש אוגוסט סיכמנו שאנחנו עושים חופשה, ואנחנו מחדשים את הפגישות בהתחלת ספטמבר, לפני ראש השנה. נדמה לי שהראשון בספטמבר זה משהו כמו יום שני, כן? והראשון בספטמבר אנחנו מחדשים את הפגישה, אתם עוד תקבלו אימיילים על העניין הזה. מכיוון שהיום זוהי פגישתנו האחרונה בסדרה הזאת, אני מחליט שזאת תהיה פגישה חגיגית. מה פירוש פגישה חגיגית? הפירוש הוא שאם נספיק, כמובן שנמשיך לקרוא את דר טונקלר יידישיסטן, אבל עד שנגיע להמשך יידישיסטן של דר טונקלר, במסגרת של הדיונים שלנו האחרונים, בפגישות האחרונות, במושג יידישיסטן, ואם אתם זוכרים, נתנו 3 הגדרות של המושג יידישיסט, אני רוצה היום להכניס פירוש רביעי של המושג יידישיסט, פירוש שנעשה אקטואלי אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי השואה. וההזדמנות לעשות את זה היא בגין היות חודש יולי, נדמה לי 17 ביולי, תאריך שאנחנו מזכירים שעברו 20 שנה לפטירתו של קצטניק, של יחיאל פיינר, שחתם כקצטניק על הספרים שלו על השואה. ואני רוצה היום מבוא, לא יודע אם קצר או כלשהו, על התאריך הזה, 20 שנה לפטירתו של קצטניק. ולמה אני מחליט לדבר על זה? לא בגלל עצמי, אלא מכיוון שבשבועיים האחרונים אני מבחין באינטרנט לפחות 5-6 מאמרים שנכתבו לרגל מלאת 20 שנה לפטירתו של קצטניק. 5-6 מאמרים מאוד שונים אלה מאלה. אני לא אכנס כרגע לשמות ולא אעשה סקירה של המאמרים, את כולם קראתי, אבל מה שאני למד מהמאמרים האלה, 20 שנה אחרי פטירתו, הוא שהיחס לקצטניק במדינת ישראל, ובמיוחד אני אומר במדינת ישראל, כי המאמרים האלה פורסמו במדינת ישראל, היחס לקצטניק הוא מאוד קונטרוברסיאלי, ויש בין המאמרים האלה אפילו מאמרים שאומרים חלאס, די עם היחס האמביוולנטי לקצטניק. יש מאמרים שדורשים רוויזיה של היחס הקונטרוברסיאלי לקצטניק, ועל זה אני רוצה לדבר. בגלל שאני השקעתי שנים בחקר יצירתו של קצטניק על השואה,
ופרסמתי, אני לא אכנס לפרטים, אבל פרסמתי 2 ספרים על כתביו על השואה. אני רואה את עצמי כמוסמך להגיד את דעתי על מקומו של יחיאל פיינר קצטניק, יחיאל פיינר זה שמו אמיתי, מקומו של יחיאל פיינר קצטניק וכתביו בכלל, שהרי יחיאל פיינר בין 2 מלחמות העולם היה כבר סופר ופרסם יותר מ-40 דברים ביידיש, בעיתונות יידיש. אז אני רואה את עצמי כמוסמך להגיד את דעתי על מקומו כיום במדינת ישראל, ועל מקומו הראוי לאור חקר יצירתו גם בשואה וגם בפולין בין 2 מלחמות העולם. לפני שאני מתחיל, אני שואל אתכם, יאיר, אומרים לך קצטניק, מה האסוציאציה שלך? כמובן הספרות, אני אקח את הספרים שלו על השואה, בית הבובות, ההתעלפות שלו במשפט של אייכמן, מה שדיברנו על זה שהוא לא רצה, שהוא התנער מכל מה שהוא כתב לפני השואה. האם קראת משהו שהוא כתב? את בית הבובות קראתי, כן. ומה הייתה תגובתך? שהוא סופר מצוין. יכול לגמור לקרוא את הספר הזה? קראתי אותו מהמילה הראשונה על המילה האחרונה. אז אתה אדם עם כוח נפשי. כי כבר סיפרתי לכם, אם אני זוכר, שהיו אנשים שלא יכלו לגמור את הספר. אני קראתי את הספר. אוקיי. על כל הסבל ועל כל הדברים הנוראים שיש שם, קראתי את כל הספר. אוקיי. עוד משהו יש לך להגיד? לא. קצטניק בשבילך, או כן, מה שאתה תרצה, כן. שהוא סופר טוב. אוקיי. בלה, כשאומרים קצטניק, מה, תתעלמי ממה ששמעתם ממני. אם להתעלם ממה שלמדנו איתך בשנה האחרונה, אז מה שיאיר אמר נכון גם לגביי. אני חושבת שאני סיפרתי שאני קראתי כמה מהספרים של קצטניק כשהייתי בת 12. כן. כתבתי עבודה על ילדי ישראל בשואה, וחיפשתי ספרים, היו מעט ספרים, ואני לא יודעת, אולי הספרנית אפילו בבית ספר נתנה לי את זה. בלה, סליחה, כתבת עבודה על קצטניק? לא. כתבתי עבודה על ילדי ישראל בשואה. על ילדי ישראל בשואה, אוקיי. חיפשתי ספרים, ומצאתי את 100 הילדים שלי של לנה קיכלר, ומוכרי הסיגריות מכיכר 3 הספרים של, אני כבר לא זוכרת מי, וגם ספרים של קצטניק, קראו לו פיפל ובית הבובות, ואני לא זוכרת מה עוד, נדמה לי היו 3 ספרים. אני לא יודעת מה להגיד לך, אתה יודע, הזוועות בגיל 12, נכון. בלי איזשהו תיווך של מורה לספרות, אני קראתי את זה as is. נכון. ותראה, אמא שלי הייתה מספרת, אמנם לא הרבה, אבל דברים מאושוויץ, זה היה נראה לי כאילו, זו דרכו של עולם, כאילו. כן, בסדר. ממה שיאיר אמר וממה שבלה אומרת, הרי שכשאנחנו חושבים כיום, 20 שנה אחרי פטירתו, על מקומו של קצטניק בתודעת אנשים במדינת ישראל, על פי מה שאתם אמרתם, הרי
שזה נכון להגיד שחקר כתבי קצטניק, שלא ידבר על חקר כתבי יחיאל פיינר שלא קיימים, אבל גם חקר כתבי קצטניק, חוץ משני הספרים שאני פרסמתי בעברית, וחוץ מהרבה מאמרים שנכתבו בעיתונות העברית בארץ, לא התקדם החקר הזה במיל מאז שפרסמתי את הספר סלמנדרה, מיתוס והיסטוריה בכתבי קצטניק ב-2009, זאת אומרת ב-11 או 12 השנים האחרונות, כן, בדפוס לא התפרסם עד כמה שאני יודע בארץ שום דבר מתקדם יותר. כשאני אומר מתקדם יותר, אני מתכוון שבמחקר הרי בונים קומה על קומה על סמך אלה שעשו את המחקר קודם, ואם האדם הוא אדם ישר ואקדמאי ישר, במקום לגנוב מאחרים, הוא בונה על זה הלאה את המחקר. הספר של מוניק דיין, שאני מזכיר כל הזמן, יופיע עד סוף השנה, לפי מיכאל בר שלו, המול שלי, זה יופיע עד ראש השנה, וזה יהיה תרומה מאוד חשובה. אבל בגלל זה, בגלל שאין מחקר רציני שמתפשט במדינה, הרי היחס לקצטניק ממשיך להיות 20 שנה אחרי פטירתו, יחס קונטרוברסיאלי, יש אלה שטוענים שהוא ממציא דברים, יש אלה אני לא אגיד שמות, יש אלה שמאשימים אותו וקוראים לו סופר הגועל נפש, כאילו הוא אשם על הזוועות של הנאצים, ולכן אני חושב שצריך באיזשהו מקום להגיד מעין מסקנה שלדעתי קצטניק, יחיאל דינור אחרי המלחמה, הוא לדעתי הסופר הניצול החשוב ביותר שכתב על השואה. והגיע הזמן שילמדו אותו בבתי ספר תיכוניים, דבר שרק מוניק דיין עושה בהצלחה רבה, אבל זהו, רק בתיכון באשדוד. הגיע הזמן שילמדו אותו באוניברסיטאות. יש פה ושם מרצים כיום שנותנים איזה שיעור או חצי קורס. הצרה היא שהם לא יודעים יידיש, ופה אני מגיע לפגישה הראשונה שלי עם קצטניק, לא אישית, כשנודע לקצטניק, ליחיאל דינור, ואני דאגתי שהוא ידע שאני רוצה לחקור את כתביו על השואה. זה היה בראשית שנות ה-90, 1993. אני יצרתי קשר עם מורה בתיכון, אז, בשם דורית שריר, שהיא, אולי הזכרתי אותה, היא הייתה עוזרת לו בהתנדבות להפיץ את הספרים שלו בבתי ספר תיכון. יחיאל דינור כל שנה, אז, בראשית שנות ה-90, היה מממן מכיסו פרסום ספר אחד מששת ספריו, והפצתו חינם
בבתי ספר ומוסדות בארץ. ודורית שריר הייתה אינסטרומנטלית בעניין הזה. אז פניתי לדורית שריר, ואמרתי לה, בבקשה, אני רוצה שתיצרי קשר ביני לבין יחיאל דינור, ותגידי לו שאני מבקש קשר איתו, כי אני רוצה לחקור את יצירתו. זה היה אחרי שקיבלתי תואר דוקטור, והייתי פנוי להמשיך את המחקר על השואה. כאשר דורית שריר אמרה את זה לקצטניק, ליחיאל דינור, הוא אמר לה, וזה היא אמרה לי, ולכן אני מצטט אותו מילה במילה. הוא אמר לה, תגידי לו, לשנדוך, שהלשון העברית היא לשון הקודש, אבל יידיש היא לשון הקדושים. אלה היו מילותיו. ומאחורי האמרה הזאת, כך אני הבנתי, עמדה איזושהי הצדקה והסבר למה את רוב ספריו על השואה קודם הוא כתב ביידיש. ועד היום הספר סלמנדרה מונח אצלי בכתב יד ביידיש שהוא נתן לי. עוד לא פרסמתי אותו, אבל אני בהחלט מתכנן מרץ השם לפרסם את המקור כפי שקיבלתי ממנו ביידיש. עכשיו, בכל אותם 5-6 מאמרים שמופיעים כיום ביולי, 20 שנה אחרי פטירתו, אין אף התייחסות לזה שהוא את ספריו הראשונים כתב ביידיש. זאת אומרת ש20 שנה אחרי פטירתו, התודעה על אופי היותו סופר יידיש, שכותב על השואה כניצול אחרי המלחמה, לא קיים בתודעה של מדינת ישראל. אבל תדעו לכם, זה אחד החטאים, ואני מדגיש את זה בבולד, אחד החטאים שנמשך במדינת ישראל ולפני מדינת ישראל, כאשר מדברים על סופר שכותב ומפרסם ביידיש. אתם יודעים, יום אחד, אני כבר לא זוכר אם זה אני שנסעתי באוטובוס, כשעוד ראיתי ונסעתי באוטובוסים, או שסיפר לי את זה מישהו, יושב אותו מישהו, אני או מי שסיפר לי באוטובוס, הוא מחזיק ביד תרגומי י"ד ברקוביץ' של שלום עליכם. ספר של סיפורי שלום עליכם בעברית. נוסע, מחזיק את הספר. ושואלים אותו, מה אתה קורא? אז הוא אומר, אני קורא את סיפורי שלום עליכם שכתב י"ד ברקוביץ' בעברית. אתם מבינים את הסומטוחה? התודעה הישראלית מסוכסכת עם עצמה ומבולבלת. ושאם אתם תתפסו, לדעתי, אפשר לעשות ניסיון מצחיק כזה, תתפסו 10 אנשים ברחוב, אני כל הזמן עושה תרגילים כאלה, ותגידו להם, קצטניק, באיזה שפה הוא כתב? אני לא חושב שאפילו אחד מה10 יגיד ביידיש.
וזה מתקשר למה שאנחנו עושים בפגישות האחרונות. הזום שלנו נקרא Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. מה יותר חשוב מאשר לדעת שלפני 20 שנה נפטר סופר יידיש, שכתב על השואה ביידיש, כאשר במדינת ישראל המודעות הזאת לא קיימת, 20 שנה אחרי פטירתו. למה? אתם יודעים למה, דיברנו על זה הרבה. כי בשביל הציבוריות במדינת ישראל, יידיש מתה מזמן. מתה בשואה, לא קיימת, אף אחד כיום לא כותב ביידיש, בוודאי לא אדם ניצול שואה, מה פתאום, כן. תראו, בלי להגיד שמות, ראש המכון למדעי, אחד, כן, לא אגיד את השם, ראשת המכון של מדעי יהדות באוניברסיטה העברית, שאלה אותי לפני כ-20 שנה, מה, יש עוד סופרים שכותבים ביידיש? ראש מכון באוניברסיטה העברית, איפה שקיים או היה קיים חוג ליידיש. ושהייתה מיודדת עם מי שאז היה ראש חוג ליידיש. מה שאני רוצה לטעון הוא, דבר אחד הוא שבזמן השואה, מתוך 6 מיליון יהודים, נרצחו 5 מיליון שדיברו יידיש. יש אומדן כזה, ש5 מיליון מה6 היו דוברי יידיש. וכאשר יחיאל דינור, קצטניק, אומר שלשון יידיש היא לשון הקדושים, חובה עלינו, לדעתי, 20 שנה אחרי פטירתו, להגיד שאנחנו בעצם, כשלומדים ספרות יידיש כיום, אנחנו לצערנו, לאחר רצח 5 מיליון מתוך 6, אנחנו לומדים את לשון הקדושים, ולו רק בגלל זה אנחנו צריכים להתמיד באוניברסיטאות וגם בתיכון ללמוד את שפת יידיש ואת ספרותה. גישה כזאת לא שמעתי מאף אחד, לא ממשרד החינוך ולא ממובילי התודעה התרבותית של מדינת ישראל. רחוקים מאוד במדינתנו לחשוב בכיוון כזה, אף על פי שזה ברור שאין לנו כיום מסה קריטית של דוברי יידיש. אין לנו. והעתיד של דיבור וכתיבה ביידיש לוט בערפל, אף על פי שאחרי השואה יש סופרים והיו סופרים, ועד היום יש סופרים שכותבים יידיש, ויש עיתונות, כמובן, מופחתת בגלל הרצח הנאצי, אבל זה קיים. מה יקרה בעתיד אף אחד לא יודע, אבל לא בגלל שיידיש היא לשון הקדושים, זאת אומרת, לשון תרבות שנרצחה בשואה, האם זה לא מספיק כדי להיות חלק מהתודעה התרבותית היהודית במדינת ישראל, וחלק מההוראה באוניברסיטאות, ואפילו בבתי ספר תיכון, שלא לדבר על חינוך בבתי ספר יסודיים, אבל אף אחד לא מדבר על זה, ואף אחד לא חושב ולא דן בזה, מה מקומה של יידיש בעתיד במדינת
ישראל בכל הרמות, היסודית, התיכונית והאקדמית. ו20 שנה לאחר פטירתו של קצטניק, הגיע הזמן לדון בשאלה הזאת. אז אני אנסה באופן פרימיטיבי, כן? כי זה דיון שלא יתקיים, להתחיל להגיד כמה מילים על השאלה הזאת. דרך מקומו של קצטניק ויחיאל פיינר ויחיאל דינור, הרי זה אותו אדם, ויצירתו בכל התקופות של יצירתו, בין שתי מלחמות העולם בעיתונות יידיש וגם בעברית, בזמן השואה ואחרי השואה. מקומו של יחיאל פיינר קצטניק, יחיאל דינור, כיום, הוא בספק גדול, מכיוון שהיחס האמביוולנטי במדינת ישראל לקצטניק במשך כל השנים לא אפשר גם ללמד אותו באופן רחב יותר, גם לחקור אותו באופן רחב יותר, ועל כן גם להגיע למסקנה מבוססת מה צריך להיות מקומו בחקר השואה ובתודעת השואה במדינת ישראל. ואני אנסה להגיד על זה תשובה משלי, מה צריך להיות מקומו. קודם כל, מכיוון שהוא היה סופר גם לפני השואה, וגם מפני שהוא היה סופר לפני השואה, שאף אחד לא יודע עליו כלום. יחיאל פיינר והפרסומים שלו בעיתונות יידיש, זהו נושא, סיפרתי לכם, זהו נושא למחקר שאני התחלתי לעבוד עליו ביחד עם מוניק דהן לפני שנה, ואנחנו עומדים להכין מהדורה דו-לשונית. הטקסטים שפורסמו בעיתונות יידיש ביידיש של יחיאל פיינר, הטקסטים הספרותיים על כל הז'אנרים שהוא פרסם בשתי מלחמות העולם, ותרגום לעברית עמוד מול עמוד. זהו מחקר שצריך לעשות. עכשיו, הקשר בין כתביו שפורסמו בין שתי מלחמות העולם לבין כתבי קצטניק בשואה, זוהי שאלה שתתברר באותו ספר שאנחנו מתכננים על יצירתו בפולין בין המלחמות. ויש קשר. ואני כבר הזכרתי, אבל אני חוזר על זה. ניסינו לגעת בעניין הזה, מה בין יחיאל פיינר לקצטניק, במאמר שפרסמנו לפני שנתיים אולי, באקדמיה אדו, המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר לספר השירים שלו, שפרסם ב-1931, המניפסט הספרותי כנבואת לב והתרמת השואה. זה כל אחד יכול למצוא את המאמר באקדמיה אדו. ראיתי במשך לא יודע, שנה, שנתיים, שהמאמר קיים באקדמיה אדו, שמנסה להסביר למה הוא שרף את ספר שיריו, ראיתי שהרבה אנשים נכנסו למאמר, הורידו אותו למחשב שלהם, אבל זה אנשים, נקרא לזה מעוניינים, פרטיים, כן? אבל המאמר הזה, לדעתי,
לא הגיע לתודעת אלה שצריכים ללמד את מקומו של פיינר קצטניק בתודעתנו. לפני שאני ממשיך, האם יש דרך אנה הגיע או עוד לא? לא. עוד לא. האם לכל מה שנאמר עד עכשיו יש שאלות, הערות לפני שאני ממשיך? יאיר, מה אתה אומר? זה בכל זאת מוזר, למה הוא כל כך באופן פנאטי רצה להיפטר מכל מה שהוא כתב לפני מלחמת העולם? עוד מעט. בלה, יש לך שאלה, הערה? לא. אני לא יודעת, תראה, אני חושבת, אתה יודע, כל מי ששרד את השואה יצא שרוט. כן. כולל הילדים שלהם, דרך אגב, לא רק הם כן. גם הולידו ילדים שרוטים. גם דור שני ושלישי סובל מהיותו דור שני ושלישי. לצערי. ודרך אגב, יש לזה גם ביולוגית, יש לזה גם פרשנות. תסבירי. זה עוד לא שמעתי אף פעם. תמיד הייתה מחלוקת לגבי תורשה, מה השפעת הסביבה. למשל, אם מנסים להסביר למה לג'ירפה יש צוואר ארוך, כן. אז על פי דרווין והברירה הטבעית, ג'ירפים עם צווארים ארוכים הצליחו להגיע לצמרות העצים ולאכול. את העלים, כן. את העלים, ואלה שלא הצליחו להגיע לא שרדו ולא העמידו צאצאים. יפה. וכך הלך והתארך במשך האבולוציה הצווארה של הג'ירפה. כן. על פי חוקר אחר שנקרא למרק, כן. כדי להגיע לצמרות העצים, הג'ירפים מתחו את צווארם, וכך הוא הלך והתארך, ואת התכונה הזו הם הורישו לצאצאיהם. עכשיו, בשנים האחרונות, הנה אנה מצטרפת. שלום, אנה. רגע. היי, אנה, האוטו בסדר? שלום. There was בסדר. There was something in my wall. There was, the air of the wheel was going down. Was בסדר, אבל there was big rain. So when I came, just finished the big rain. אז תראי, אנה, אני שאלתי איזה 4 פעמים אם כבר הגעת, ואת הפסדת קצת מה שאמרנו עד עכשיו. אני מציע לך שתיכנסי אחר כך או מחר לאקדמיה אדו לשיעור 112 כדי לתפוס מה אמרנו עד עכשיו, כי עכשיו יש דיון מאוד חשוב ואני ממש סקרן לראות מה שבלה אומרת על הביולוגיה של התורשה. כן. אוקיי. אז במשך 100 ויותר, 120 השנים האחרונות, הגישה של למרק נפסלה לחלוטין, והגישה של דרווין הלכה והתבססה. זאת אומרת, ההבנה של האבולוציה כתהליך של ברירה טבעית, של natural selection. עכשיו, לפני משהו כמו 30-40 שנה, התחילו במחקרים של חיידקים להראות שדברים שקורים לחיידקים כתוצאה מסוג של מזון וסטרסים מסוגים שונים, אם זה חום, אם זה אור, התכונות שמתפתחות אצלהם עוברות בתורשה. ואז התחילו להגיד, אוקיי, מהר מדי השלחנו לפח, יאיר, אם אני אומרת שטויות, אז תעצור אותי, אתה בטח מכיר את זה, כמוני. אולי זרקנו מהר מדי לפח את התיאוריה של למרק, שגם השפעת הסביבה עוברת בתורשה. עכשיו הולכים ומתבררים, דווקא באמת יאיר, אח שלי סיפר לי
מחקרים בפרות הראו שלהקות של חום וצמא אצל בעלי חיים, אני חושבת שהוא דיבר על פרות, יש השפעה גם על הצאצאים, זאת אומרת, ההשפעה של הסטרס והעצמה הגיעה גם לתאים, לתאי הרבייה, ועברה אל הצאצאים. רגע, בלה, אמרת, האח שלך אמר לך? כן, הוא סיפר לי, אח שלי מושבניק, רפתן, הוא מתעניין במחקרים מסוגים שונים. אתה מכיר את הנושא הזה, יאיר? או שלא... העניין של פרות. מה? בעניין פרות. כן. אולי זה גנטי, אבל זה מאוד איטי. למשל, הפרות הישראליות שהיו כאן בראשית ההתיישבות, היו פרות שהיו מאוד מאוד חסינות למחלות הטרופיות, אבל לא נתנו חלב. ואז הביאו פרות הולנדיות, והרביעו אותם עם הפרות המקומיות, ואז נוצר הסיכום שהן גם חסינות וגם נותנות חלב. כן, אבל כאן אנחנו מדברים על... דורות, עד שהדברים השתנו. כן, פה אנחנו מדברים אבל על... בלה, יש לי שאלה ליאיר. זה נכון שאומרים שהפרות הישראליות נותנות הכי הרבה חלב, ולמה? הפרות הישראליות נותנות הכי הרבה חלב בעולם. למה? זה כבר דבר שקיים 50 או 60 שנה. למה זה קיים? זה קיים מפני שההזרעה המלאכותית בישראל היא הייתה המדינה היחידה שהאינפורמציה על ההזרעה המלאכותית לא הייתה מסחרית, אלא הייתה כללית של כל האוכלוסייה בארץ. לעומת זאת, בארצות הברית, כל מכון הזרעה מלאכותית, הוא מתחרה במכון אחר. כאן זה היה המכון הישראלי להזרעה. ומה זה נקרא מכון להזרעה? שאתה לוקח למשל פר מסוים לניסוי, ומזריע בו 2,000 פרות, ואתה מודד את התנובה של 2,000 פרות. אם אתה רואה שזה יוצא מן הכלל, אתה ממשיך הלאה. אם אתה רואה שזה לא יוצא מן הכלל, אתה שוחט את הפר הזה ואתה ממשיך הלאה. כך שהייתה אפשרות טכנית להגיע מבחינה גנטית להכי טוב. הסיבה השנייה היא שאין לנו שטחים ואין לנו מרעה. אנחנו צריכים על מעט מרעה לייצר, ומבחינה כלכלית לא יכולים היינו להחזיק פרות שנותנות מעט חלב. והיינו חייבים שתהיה לנו פרות שנותנות הרבה חלב, ואז היו צריכים באופן מלאכותי רק לקחת את הפרים שנותנים, פרות שנותנות הרבה חלב. אז הנה עוד השפעה ביולוגית, בלה, לא? זה מסוג הברירה מלאכותית. כאן זה לא סלקציה טבעית, אלא סלקציה מלאכותית בעצם. אבל אני מדברת על משהו אחר. אני מדברת על השפעה של הסביבה, לא דרך הפריה, לא דרך הזרעה, אלא אם פרה סובלת מצמא ומעקה, מסטרס של חום, של טמפרטורה גבוהה, נוצרות בתופעות, ואני צריכה לחזור לשאול את אח שלי בדיוק על איזה תופעות, שהיא מורישה לוולדות שלה. שזה בעצם מחזיר אותנו לתורשה המרקיאנית, שהשפעה סביבתית עוברת בתורשה. אני מזכירה לך את הג'ירפה שמותחת את הצוואר שלה, ומולידה ג'ירפים עם צוואר ארוך, כן. אז עכשיו, למה העניין הזה שהסבל שסבלו הורינו בשואה, הגיע אלינו, הדור השני, לא רק באמצעות הפחדים והחרדות שלהם, אלא גם באמצעות הגנים שהם העבירו לנו. זה מה שאני אומרת. וכנראה שאותם אנחנו גם מעבירים לילדים שלנו, שזה כבר הדור השלישי, ואני מאוד מקווה שזה ילך וימהל בדורות הבאים. בלה, לאור כל מה שאמרת, כן. אני אגיד משהו, אני מקווה שלא תצחקי ממני, כי אני מתכוון ברצינות.
האם את מוכנה לכתוב על זה מאמר? אני מפרסם את זה ישר באקדמיה עדו בשמך. לא, זה מאוד פרימצ'ור. בסדר, אבל האם את מוכנה לעקוב אחרי הקו הזה, ואם יגיע רגע שאת חושבת שאפשר לשער השערה מבוססת, את מוכנה לשקול את זה? נראה. תראי, את סיפרת לי פעם, את היית מורה לביולוגיה, לא? כן. זהו. אז יש לך איזה אוטוריטה, שאם פעם תחליטי שכדאי להעלות השערה, אני לא אומר להוכיח, אני מאוד אשמח שאנחנו נקשור את זה עם דור שני ושלישי. פתאום בפגישה החגיגית הזאת, צצו פה דברים בלתי צפויים ומעניינים, ואני אפילו הייתי אומר, אני לא מציע את זה, אני רק שואל, אם הייתם כותבים מאמר משותף, יאיר ואת, זה היה דבר גדול. טוב, אני מרגישה שזה, כן, אלה דברים שאני אומרת בשיחה הזאת בתור השערה, קצת על מחקרים מדעיים שנעשו בפרות, לא בבני אדם, ופשוט זרקתי רעיון לחלל האוויר, כן, אבל מכאן ועד להציג את זה כמאמר בעיתונות מכובדת, המרחק גדול. לא. העניין הוא שאני מדבר מאמר כהשערה, לא יותר מזה, ואקדמיה עדו מקום מספיק מכובד שאקדמאים וסטודנטים ומורים מפרסמים דברים לצורך סיור מוחות, כמו שאומרים. יאיר, רצית להגיד משהו? כן, אני רציתי להגיד שהעניין הזה של הפרות הוא כולו גנטיקה, כי מה שעשו עם הפרים, שלקחו את הפרים הכי טובים ואפשר היה לנסות אותם שהם הכי טובים, והשמידו את האחרים, התבססו על גנטיקה. אבל מה שרציתי להוסיף עוד, שאותן פרות, שזה התוצאה הסופית של הערבוב הגנטי הכי טוב, כשמכרו אותם לפולין, ומכרו אותם לאיראן, איפה שאני הייתי 4 שנים, ומכרו אותם לכל מקומות בעולם, שמרו על הייחוד הגנטי הזה, הפרות הישראליות. כן. עכשיו תרשו לי לספר לכם 2 סיפורים קצרים. אחד, זוהי בדיחה שילדיי סיפרו לי, 2 פרות, זה קשור, כן? אני מקווה. 2 פרות עומדות על גבעה. כן, עומדות ואוכלות עשב, כן? וככה מסתכלות, כן, מסביב, ולמטה מהגבעה הן רואות עובר פר. ואז פרה אחת אומרת לשנייה, כמה שהוא חמוד. זה דבר אחד. דבר שני, סיפר לי על התבונה הישראלית, סיפר לי מי שהיה מגייס כספים של האוניברסיטה העברית במשך הרבה שנים, מר הוניק, שזה היה תפקידו, היה לו משרד בבניין המנהלה בירושלים, והוא היה מגייס כספים באוסטרליה. יום אחד הוא הגיע לחדר שלי ושוחחנו, הוא מאוד אהב יידיש והוא גם מימן כל מיני פרויקטים של פרסום ספרים ביידיש, לא שלי אלא של מישהו אחר, לא חשוב. ואז הוא מספר לי את הסיפור הבא. ב-1949, כן? כאשר קמה מדינת ישראל, אז האוסטרלים, הוא היה מאוסטרליה, מהוניק, אז היה לו קשר עם הממשל שם ועם היהודים שם. האוסטרלים רצו לתת מתנה למדינת ישראל. אז הם אמרו לישראלים, תשמעו, תשלחו משלחת שתבחר 400 כבשים, כן? ואנחנו ניתן לכם מתנה לייסוד מדינת ישראל. המשלחת נסעה, וזה מעשה שהיה, המשלחת נסעה לאוסטרליה, ובחרו 400 כבשים, אני חושב שהמספר הוא נכון, אם אני זוכר,
והביאו את הכבשים האלה לארץ. אלא מאי? שהמשלחת בחרה 400 כבשים שכולם עוד באוסטרליה היו בהיריון. זה הסיפור. טוב. אני חוזר לעניין של מעמדו, או מעמד הכתיבה של קצטניק בימינו 20 שנה אחרי מותו במדינת ישראל. אני קודם כל נראה כמה זמן בזבזתי לכם. תראו, אני רק אתעכב על הרומן הראשון, שהוא גם הרומן הראשון בעצם שנכתב על השואה, וזה הרומן סלמנדרה. יאיר, קראת את סלמנדרה? התחלתי ולא גמרתי בשעתו. אני קראתי, רגע, ומה אני הסיבה? גמרתי. רגע אחד, מה הסיבה, יאיר, שלא גמרת? אני לא זוכר, זה היה מזמן, אני לא יודע למה, אני לא... אוקיי, אנה, מה את אומרת? אני אומר שאני קראתי הכל שחייב בפולין מאוטור, אבל זה קשה, נכון, זה קשה, אבל זה אני... לא, אנה, אני שואל שאלה ישירה. האם קראת את הרומן סלמנדרה? כן, נכון, סלמנדרה. באיזה שפה? באיזה שפה? כן. בטח בפולנית, לא? כן, כן, נכון. אני לא יודע, יש תרגום לפולנית של סלמנדרה? כן, זה היה, גם זה, אני מצאתי גם זה, אני, בית of the doll. לא, אנה, אני מדבר רק עכשיו על כן, סלמנדרה. אני לדבר שחיה סלמנדרה וגם זה גדול, אבל זה היה, זה was the printed very old. I found by luck these books in Poland. אוקיי, אני עכשיו רוצה לדבר על סלמנדרה, לכן אני שואל, בלה, את קראת את סלמנדרה? אז קראתי, כמו שאמרתי לך, כשהייתי בת 12, אני לא חזרתי לקרוא שוב, אני לא יודעת אם אני מסוגלת היום. נכון, ושלושת הספרים האלה שקראתי, קראו לו פיפל, בית הבובות וסלמנדרה, יש לי איזה מישמש אחד בראש. אוקיי, בסדר. אני גם סיפרתי לכם שגם אני כשעליתי ארצה, כשהתחלתי ללמוד בחוג ליידיש, קראתי עם חבר שלי את בית הבובות, ולא הבנתי שום דבר. זאת אומרת, הבנתי את הטקסט, אבל לא הבנתי מה המקום של הספר הזה בכתבי קצטניק ובעניין השואה וכו'. זאת אומרת, אין ספק שממה שיאיר אומר ובלה אומרת, וגם אנה, התודעה, המודעות, ה-consciousness בימינו לגבי כתבי קצטניק, צריך רוויזיה, צריך קריאה מחדש למי שמסוגל, ועכשיו אני רוצה לדבר על סלמנדרה. למה סלמנדרה זה הספר החשוב ביותר של כתבי קצטניק? במקור הוא כתב אותו ביידיש, הוא נתן לי את המקור ביידיש, על זה לא נדבר כרגע. עוד לא פרסמתי, אני מקווה שאי פעם אני אפרסם. מה שקיים כיום בשוק זה הרומן סלמנדרה בעברית. עכשיו אני אומר ככה, הרומן סלמנדרה בעברית שקיים כיום בשוק, זוהי הנוסח התשיעי, ההדפסה התשיעית, לעומת המקור בעברית, לא ביידיש, לעומת המקור בעברית. בכל ההדפסות 9 האלה,
קצטניק יחיאל דינור היה מעורב. היה מעורב, ובכל הדפסה נוספת במשך השנים, מאז 1946, סוף 46, כשפורסם פעם ראשונה בעברית הרומן סלמנדרה, ועד ל-1987, כן, כשפורסם הנוסח, ההדפסה התשיעית, בכולם חלו שינויים שקצטניק הכניס. מה הם השינויים בגדול שקצטניק הכניס? הוא הרחיק דברים ספציפיים שקשורים לסוסנוביץ'. למה הוא עשה את זה? מכיוון שעד כמה שאני מבין, הוא כל הזמן עם השנים ראה את סלמנדרה כרומן שמתאר כל מה שקרה ליהודים בשואה, ולכן כל מה שנוגע לסוסנוביץ', כמו למשל הוא מתאר את רחוב היהודים בסוסנוביץ', אז הוא הוריד את זה, מפני שהוא רצה שסלמנדרה, שבאמת נכתב בהתחלה כניסיון לתאר מה קרה בשואה בכלל, אבל כדי שזה יהיה עוד יותר ברור שהרומן סלמנדרה מדבר על השואה שקרה ליהודי מזרח אירופה, ולא רק על סוסנוביץ', ששם הוא חי ושם הוא חי את השואה, כן? אז הוא הוציא דברים ספציפיים. השינויים האלה הם לא גדולים, והרומן סלמנדרה מההתחלה, ברגע שהוא פורסם באוקטובר 1946, זהו ניסיון, הייתי אומר, הירואי של קצטניק, של יחיאל דינור, לתאר את השואה. למה אני אומר ניסיון הירואי? כי ברומן סלמנדרה יש, אם אני זוכר, 12 פרקים, 12 chapters. כל פרק, קצטניק, יחיאל דינור, השתדל להקדיש אותו לאחד השלבים של האקסטרמינציה הנאצית. בספר שלי, סלמנדרה, מיתוס והיסטוריה בכתבי קצטניק, יש מקום איפה שאני מפרט בפרטי פרטים מה המיוחד שמתואר בכל פרק. אני אתן דוגמה. בפרק הראשון, קצטניק מתאר את התקופה שלפני פרוץ המלחמה. בסוסנוביץ? בסוסנוביץ? כן, בסוסנוביץ. אבל הוא לא קורא, זה דבר מופלא, כבר מההתחלה. הוא לא קורא לסוסנוביץ אף פעם בשם. מה הוא כן אומר? כל עיר אחרת הוא קורא בשם. ורשה וכל מה שאתם רוצים, שמות אמיתיים. ברגע שהוא מתאר באמת את סוסנוביץ, איך הוא קורא לה? הוא קורא לה בשם של הסרט של, מה שמו? בסרט הבדיוני מ-1926, איך אני שכחתי, עוד מעט אני אזכר. והכי היה דסוסנוביץ'. רגע, הוא קורא לזה, ברומן אין סוסנוביץ', אבל יש, איך קראו לסרט של פריץ לנג? ב-1926. מישהו יכול להסתכל רגע, פריץ לנג, השם של הסרט, שהוא
נעשה אבל סרט אתה יודע, מפורסם של התרמת השואה. עכשיו כשאתה מספר על העניין של סוסנוביץ, אז מסקרן אותי לקרוא את סלמנדרה, כי אבא שלי מסוסנוביץ, היה מסוסנוביץ. בלה, אני הצלחתי, היה כדאי היום לדבר על זה, אם אני הצלחתי להניע אותך לקרוא, לא רציתי להגיד, אבל אם הצלחתי, אז זה פנטסטי. אני הצלחת עוד יותר, גם אני עכשיו... מטרופוליס, ככה הוא קורא... כן, מטרופוליס, 1927. בדיוק. 26 זה היה הסרט הראשון, אבל המקור עבד של פריץ לנג, וב-27 זה הראשון. עכשיו, מטרופוליס, בכל הרומן של קצטניק, הנוסח הראשון, אין סוסנוביץ', יש מטרופוליס, והכוונה היא לסוסנוביץ'. אוקיי. עכשיו גם אני אקרא את סלמנדרה. עוד מעט. מה אתה אומר, יאיר? שעד הפגישה הבאה שלנו אני אקרא... אני אספר לכל ילדיי... אבל בטח צריך לחפש את המהדורות הראשונות, אם ככה. ודאי. המהדורה הראשונה, בספרייה הלאומית, תשמעו את זה, בספרייה הלאומית יש עותק, כן, סלמנדרה, ושם מישהו, ספרן של הספרייה מהוותיקים, כן, שם כתוב קצטניק, 135633, כן, ומישהו הוסיף ביד, נדמה לי יחיאל פיינר, או הסביר מי זה קצטניק, בעיפרון. אני לא יודע אם אתם תצליחו להשיג את הנוסח הזה, אבל כמה שיותר מוקדם, כן? אבל לא משנה, אם לא תשיגו, התיקונים הם רק בכיוון הזה, כל היתר הוא שמר על הדברים. אבל אני אומר לכם, עשיתם לי את החודש, את היום, את השנה. אני אספר לכל ילדיי, לכל קרוביי, כמה שהצלחתי בצורה של רטוריקה עקיפה, להניע אנשים חכמים, זה אני ככה משבע אתכם דרך אגב, כדי להתחנכם בפניכם, לקרוא את סלמנדרה מחדש. אבל אנחנו התחלנו לדבר. ובכן, אז כל עיר אחרת במזרח אירופה הוא קורא בשם, את סוסנוביץ' לא. למה? מכיוון שהוא רצה, ככה אני מבין, שהרומן סלמנדרה ייצג את מה שקרה ליהודים בשואה. ולכן כל פרק מתאר שלב ברצח היהודים בשואה. הפרק הראשון מתאר חוג של אינטלקטואלים בסוסנוביץ', כן? איפה שגם יחיאל פיינר, הוא לא מדבר על פיינר, אבל הוא מתכוון ליחיאל פיינר, הכיר את אשתו, כן? את אשתו הראשונה, כן? ומתאר את החוג, והוא מתאר גם את הטרור הפולני הראשון בסוסנוביץ' נגד יהודים לפני פרוץ המלחמה. זה פרק ראשון. אחר כך, בפרק שני, ואצלו נדמה לי שבמקור, ברומן הראשון יש כותרים, אחר כך הוא הוריד את הכותרים, גם זה חשוב. בפרק השני מתאר קצטניק. סליחה, אני באמצע זום, באמצע שיעור זום. סליחה? לא, מישהו טלפן, אני אמרתי לו שאני לא... הפרק השני מתאר קצטניק, אחת התופעות ההיסטוריות שאנשים מעטים מכירים מהשואה. הנאצים, כדי לרכך ולהפחיד את היהודים,
שלחו קומנדו מיוחד שתפקידו, שלחו לפולין, כן? לסוסנוביץ', שהיא הייתה קרובה לגבול, שלחו קומנדו מיוחד לזרוע טרור ברחובות של סוסנוביץ'. לקומנדו הזה יש שם מיוחד. הפרק הזה מתאר אם כן את הטרור הראשון בסוסנוביץ', ואיך מכנה קצטניק את הקומנדו הזה, אתם לא תאמינו. הוא אומר, ווטן משתולל ברחובות. אתם יודעים מי זה ווטן? יאיר. לא. בלה. אני גם לא. אני אנה. גם לא, גם לא. אוקיי. אז יש סיבה שאני מלמד אתכם דברים שאתם לא יודעים. במיתולוגיה הגרמנית, גרמנית מ"א, לא גרמנית, אלא גרמנית, לפני שהגרמנים היו מדינה. הרי אתם יודעים שגרמניה לא הייתה מדינה מאוחדת עד שביסמרק, הקנצלר ב-1871, הצליח לאחד, לא יודע כמה, היו שם איזה 80 פרינציפטים ומדינות נפרדות, וכל אחד עם המושל שלה ועם הנסיך שלה ועם המלך שלה, ובשנות ה-60 של המאה ה-19 ביסמרק עשה מין פדרציה צפונית, הוא הצליח לאחד כמה עשרות מדינות צפוניות מה-81, ורק ב-1871 הוא הצליח לצרף גם את המדינות הגרמניות של הדרום, והחל מ-1871 קמה הגרמניה שאנחנו מכירים. דרך אגב, אני כרגע קורא ספר מדהים היסטורי של עמוס אילון, שמדבר על ההיסטוריה של גרמניה במאה ה-19 ומקומם של היהודים שם. קראתי את הספר הזה, קראתי אותו ויש לי אותו גם בארון הספרים שלי. אני אזכיר את שמו. כן, אפשר זה חייב, סליחה, just one word. הספר נקרא, תכף אני אגיד לך. אתם בלבלתם אותי, הספר נקרא רקוויאם גרמני. רקוויאם גרמני. מה זה אומר רקוויאם? כן, רקוויאם גרמני. רגע, מה זה רקוויאם, רבותיי? אם אני מבין מה זה... רקוויאם is somebody is died. תפילת השכבה. זהו, מילת השכבה למישהו או למשהו שמת. הרקוויאם הגרמני של עמוס אילון הוא ספר מדהים, הרי הוא היסטוריון, והוא חי במדינת ישראל, ובאיזשהו שלב הוא עזב לאוסטריה, אם אני לא טועה, ושם הוא כתב את זה, וזוהי היסטוריה שנה במאה ה-19, של ההיסטוריה של מעמד היהודים בגרמניה, על רקע ההיסטוריה הגרמנית, כן, עם א', גרמנית, כן, חסר לי עוד 3 שעות לסיים את הספר. הספר שהוקלט בשבילי זה כמעט 12 שעות מוקלטות. עכשיו, כשאני קורא ספר מוקלט, יש בוויקטור, במכשיר שאני שומע את הספר, יש לי אפשרות ללחוץ על כפתור ולעשות בוקמרק, לסמן מקום חשוב. מאז שהתחלתי לקרוא את הספר של עמוס אילון, כל קטע משמעותי
ברצף של הספר אני מסמן. הגעתי כבר ל-530 בוקמרקס, כן? וחסר לי 3 שעות. כל דבר, אין דבר שלא חשוב. זה ספר בנוי לתלפיות, ספר שעוקב אחרי מעמדם של היהודים והיחס אליהם, משהו שלא מצאתי בשום מקור אחר. מתחיל ממשה מנדלסון. מה אתה אומר? הספר מתחיל ממשה מנדלסון. נכון, איך שמשה מנדלסון מגיע לברלין ב-1843, והוא חייב כיהודי לא להיכנס בשער הראשי של ברלין, אלא בשער ששם נכנסות פרות. ככה התייחסו אל היהודים, כן? וזה מתחיל עם מנדלסון, מתאר מה שמנדלסון עשה, וממשיך עם כל השמות המפורסמים בהיסטוריה של יהודי גרמניה. זה ספר מדהים שחייבים לקרוא אותו כדי להבין את היחס של הגרמנים ליהודים עוד במאה ה-19, ושורשי האנטישמיות, הגזענות ביחס ליהודים עוד מהמאה ה-19. היטלר לא המציא שום דבר. היטלר הוא המשך טבעי למה שקרה במאה ה-19. עכשיו, למה אני מזכיר את הרקוויאם הגרמני? אני הלכתי קצת אחורה, אני מנסה להחזיר את עצמנו לסלמנדרה, כן? ולקו התיאור שלי. אז דיברנו על הפרק השני בסלמנדרה. דרך אגב, בספר שלי הגדול, יש מקום שאני מתאר כל פרק ופרק. אז אני מציע שתציצו שם, לפני שאתם קוראים את סלמנדרה, מפני שזה ייתן לכם מפה של מוטיבים שקצטניק מתאר על התפתחות השואה. אז מה? משה מנדלסון זה לא 1840, אלא 1740. סליחה? משה מנדלסון הגיע לא ב-1840 ומשהו, אלא ב-1740. הרי עמוס אילון, אני טעיתי, 1740, הוא מתחיל את הרקוויאם הגרמני מבואו של משה מנדלסון במאה ה-18, זהו, התבלבלתי עם ה-8, תודה רבה, 1743, ומשם הוא הולך הלאה, צעד עקף וצעד אגודל. לדעתי זה צריך להיות ספר בהשכלתו של כל אדם תרבותי במדינת ישראל בימינו, ובוודאי של כאלה שמתעניינים ביידיש ובדרכם של היהודים. הפרק השני אמרנו, הטרור. התיאורים של קצטניק, של מה שקרה בטרור הנאצי בסוסנוביץ', אלה תיאורים כנראה, לא כנראה, אלא של אדם שחווה את זה. הם תיאורים נוראיים, שאני לא חושב שאי פעם מישהו תיאר אותם בספרות יידיש. הפרק השלישי, אני לא אלך פרק, ואני אגיד, יש פרק בסלמנדרה, חשוב לי להגיד לכם סוגים של פרקים, יש פרק בסלמנדרה, איפה שקצטניק מתאר את עבודת הכפייה של היהודים בסוסנוביץ', כן? בבתי מלאכה נאציים, וכולל את הארי פרלשניק, שהוא האלטר אגו של קצטניק, הוא ואשתו, הרי בפרק הראשון הוא מתאר איך שהארי פרלשניק, זאת אומרת קצטניק, יחיאל פיינר מתחתן עם אשתו, ובסוסנוביץ' בתוך הגטו, בתוך סוסנוביץ' הכבושה, הם
עובדים בבתי מלאכה כדי לחיות. מי שלא עובד אז מגרשים אותו. אז הוא מתאר למעשה את הביוגרפיה של יחיאל פיינר כעובד ושל אשתו בבתי מלאכה, והיחס בבתי המלאכה, וכל העניין שקשור לעבודת כפייה אצל הנאצים בסוסטנוביץ'. שתי הדודות שלי, אחיות של אבא שלי, עברו את כל המלחמה בבתי מלאכה כאלה. באיזה עיר? סוסנוביץ. את חייבת לקרוא את סלמנדרה. אז זהו, אני אומרת שאני, עכשיו כשאתה מדבר, קושר את זה לסוסנוביץ, אז אני אמצא בעצמי את הכוחות לקרוא את זה. ואני אפרט עוד פרק או שניים, כי הזיכרון שלי כמובן, אני כתבתי את זה, שם זה הרבה יותר מפורט, ועוזר להבין את הרומן סלמנדרה, כן? סלמנדרה, מיתוס והיסטוריה, תנסו להציץ שם, איפה שאני, איך אתם תמצאו את זה, תראו, איך תמצאו את המקום הזה של הפירוט, זה קל מאוד לדעתי, אני הוספתי מפתח שמות ועניינים לסלמנדרה, מיתוס והיסטוריה, ואם אתם תחפשו בתי מלאכה, כן, דברים כאלה שקשורים, כן, תסתכלו במפתח, אתם תמצאו מילה שיביא אתכם לאותו מקום. עוד פרק, וזה מאוד חשוב לדעת, הרי קצטניק בכוונה מסרטט בסלמנדרה את תולדות השואה על ידי פרקים מיוחדים שהוא מקדיש להם אפיון בתולדות השואה של פרק כזה או כזה. הוא עשה את זה במחשבה תחילה. עכשיו נורא מעניין, בנוסח הראשון של סלמנדרה יש לו 9 שורות מעין הקדמה, שהיא נעלמה בכל ההדפסות האחרות. אז הוא אומר ככה, בהתחלה אני חשבתי לכתוב רומן שמתאר את התפתחות השואה. התחלתי לכתוב והבנתי שזוהי משימה גדולה מדי בשביל רומן אחד, ולכן הצטמצמתי לכרך ראשון סלמנדרה, והתוכנית שלי תהיה רחבה יותר בספרים נוספים. זאת אומרת, הוא ידע במודע שאין לו כל סיכוי לתאר כל מה שהוא עבר בספר אחד. ולכן הוא החליט לכתוב רומן ראשון. אבל בתוך הרומן הראשון, אני אומר את זה כבר עכשיו, ואני כתבתי את זה, וזה נכון, בתוך הרומן סלמנדרה יש הגרעין של כל השואה, והגרעין נמצא בכל פרק ופרק בנפרד. זאת אומרת, כל פרק ופרק זה גרעין שהוא פיתח אחר כך לספרים נוספים, לששת הספרים הנוספים. למשל, העניין של ניצול בנות יהודיות כזונות על ידי הנאצים, הפך, זה מוזכר בסלמנדרה, אבל בקיצור, וזה הפך לבית הבומות, לרומן שלם, וכך הלאה. אז ברומן סלמנדרה יש פרק איפה שהוא מתאר את מחנות העבודה, כי היה נאצי שהיה ממונה מטעם היטלר לשלוח יהודים לעבודת כפייה במחנות עבודה. והארי פרלשניק, או אם אתם רוצים יחיאל פיינר קצטניק, נשלח מסוסנוביץ', נשלח למחנות עבודה,
ואנחנו יודעים את זה, שכאשר הוא נשלח, עוד מעט אני אגיד לכם מאיפה אנחנו יודעים, הוא שקל 80 קילו, ואשתו הראשונה בסוסנוביץ' עשתה את כל לאל ידה כדי שהוא יחזור מהמחנות האלה, מפני שהיא ידעה שסכנת מוות, כי אנשים לא חזרו בדרך כלל. ויש פרק שלם, איפה שמתואר איך שאשתו הראשונה הצליחה בהשתדלות באחד השופים, אחד הסדנאות שהיא עבדה, היא הצליחה להחזיר אותו לסוסנוביץ'. וכאשר גיסתו, יהודית סיני, עם ילדי טרן, בחילופים עם נאצים בארץ, הגיעה למדינת ישראל בינואר 43, באמצע השואה, וגבו ממנה עדות. היא סיפרה שיחיאל פיינר, קצטניק, שקל 39 קילו כשהוא חזר מאותם מחנות עבודה. אחד המחנות נקרא סקראו, כן? וקצטניק מתאר את המחנה, מה הוא עשה שם, והשני נקרא נידרוולדן, שזהו שם בדוי, כי קצטניק אמר לי שהוא לא זכר את השם, ואז הוא קרא לו נידרוולדן, והוא מתאר מה הוא עשה שם. בסיכום, סלמנדרה זה למעשה הביוגרפיה של קצטניק בשואה, תוך כדי שהוא מעיד ומתאר מה שהוא חווה אישית ומסביב. כל אלה במדינת ישראל שאומרים שהוא המציא דברים והוא שיקר, לא קראו ביידיש את הרומן סלמנדרה, לא קראו את סלמנדרה בכלל, וביניהם יש חוקרים שנחשבים לברי סמכה ביד ושם, ואני לא אגיד שמות. זוהי שערוריה, היחס לקצטניק עד היום. ואחת מהם פרסמה בימים אלה מאמר על קצטניק, כאילו היא המומחית לכתיבתו. אני ספק אם היא קראה את הספרים שאני פרסמתי, אבל כדי לשמור על הרשת של סמכות, היא מזכירה מאמר אחר שהופיע לפני שבוע, של מישהו שדורש רוויזיה של היחס המחפיר לקצטניק במדינת ישראל, והיא מצטטת אותו. תשמעו את הסיבוך הפסיכולוגי לדעתי, והיא אומרת, אותו מאמר של אודי מלר, כן, אומר שיחיאל שיינטוך הוא המומחה הגדול לקצטניק. איך נגיד ביידיש, sie ist gewesen krank zu lehnen allein und so, הייתה חולה לבד לקרוא בשבילי זה סימן שהיא לא ככה. אבל מכיוון שאותה מחברת לדעתי מרגישה שהרכבת יצאה מבחינת רוויזיה של כתבי קצטניק, כן? והיא נשארה מחוץ לרכבת, אז היא כותבת מאמר כזה ומנסה לשמור על עמדתה הבכירה ככל יודע על השואה. אני מצטער שאני כועס ואומר מה שאני אומר בכעס, אבל רבותיי, נזק על ידי אקדמאים הוא לפעמים יותר חמור מאשר נזק של אנשים שלא מבינים ולא קראו. האם יש שאלות, קומנטרים?
אוקיי. השעה 7:22. וואי. מכיוון שזוהי פגישה חגיגית, אני רוצה לסיים בשאלה שאני שואל את עצמי ואני עונה. למה קצטניק לא מזכיר את סוסנוביץ'? זה כבר אמרנו. אבל למה הוא במקום סוסנוביץ', העיר היחידה שהוא לא מזכיר בשמה במזרח אירופה, הוא מדבר על, איך אמרנו? מטרופוליס. כן? אז אמרנו כבר שהוא חיפש שם קול אוניברסלי שיש לו היסטוריה בקולנוע של עיר בסרט של פריץ לנג, בסרט המפורסם של פריץ לנג, שהפך עם השנים, ויש על כך מאמרים, של אנשים שרואים בסרט הזה, שלמעשה נעשה ב-1926, אבל מכירים יותר את הפרגמנטים שנותרו, כי לא מצאו את הסרט המקורי, עשו רסטורציה ב-27 ואחר כך של הסרט, ויש מאמרים שרואים בו הסרט שהטרים את שואת הנאצית. למה? ואיך זה שקצטניק הגיע לקשור בין מטרופוליס לסוסנוביץ' ולסמל על רצח היהודים בשואה. אז אני אגיד שני דברים. אחת התשובות שלי היא, מכיוון שקצטניק, או יותר נכון יחיאל פיינר, הלך לקולנוע בסוסנוביץ', אנחנו יודעים את זה מתוך דברים שהוא מספר. ו-1927, הרי הוא נולד ב-1909, אז הוא היה בן 18. אז זו אפשרות אחת. ועל הליכתו לקולנוע ועל סרטים שראה, הוא לא מכיר את מטרופוליס, על סרטים שראה, הוא כתב באחד הספרים שלו על השואה. אבל עכשיו באה ההוכחה שלי. אני קניתי באנגליה את הסרט שכיום קיים, מטרופוליס של פריץ לנג. וראיתי את הסרט כמה פעמים, וגם קניתי, יש בנפרד, הרי זה סרט אילם, ב-1927 זה סרט אילם, עוד לא היה סרט מדובב, אבל היו כתוביות, כל מיני סצנות וכתובית, וכל הכתוביות האלה בטקסט ישנו, והסקתי את הכתוביות כטקסט רצוף, מה פריץ לנג כתב בכתוביות האלה. אז השוויתי, ולא פרסמתי את זה עדיין, במיתוס והיסטוריה וכתבי קצטניק, עוד לא הספקתי לעשות את זה. זה נמצא איתי. אז אני אביא בפניכם כמה מסקנות מההשוואה. ולא נותרו לי הרבה. השעה 7:27. עוד 3 דקות. הסרט מטרופוליס, ואני מציע לכולכם לראות אותו. אפשר, נדמה לי, באינטרנט, אפשר להגיע לזה. הסרט מטרופוליס מתאר, זה סרט דיסטופי.
במקום אוטופיה זה דיסטופי, זאת אומרת, זה סרט דמיוני על חברה בעייתית ביותר, איפה שיש שני מעמדות. המעמד למעלה, אני אומר למעלה כי למטה זה מתחת לאדמה, המעמד למעלה, אלה אנשים שחיים חיים טובים, אבל הם אלה שמנהלים פעילות של עבודת כפייה של עבדים מתחת לאדמה. רואים בסרט, רואים גדודים של עובדי כפייה ללא פנים, שצועדים אל מתחת לאדמה, ובזמן שהם יורדים, ברגע שהם יורדים אל מתחת, למעלה רואים שעון, למעשה שני שעונים. אתם זוכרים את הספר של קצטניק, השעון שמעל לראש? רואים שעון שמעל לראש של עובדי הכפייה, והם יורדים ויורדים, ומגיעים מתחת לאדמה לעבודת כפייה. מה הם עושים מתחת לאדמה? הם מפעילים מכונות אוטומטיות בעבודת כפייה, ומפעם לפעם חלק מהעובדים האלה מוקדשים כקורבנות אל המולך, ורואים אלים של המולך, ועובדים צועדים, כן, עובדי כפייה צועדים, עולים כמה מדרגות, ונבלעים בפיו של המולך, אותו אל מיתולוגי, והעשן עולה מתוך פיו, והם נשרפים בקרבו. ואני רק מתאר קווים מעטים של הסרט. השעה 7:30. טוב. פעם אולי אני מטרופולית פילם, זה מטרופולית פילם באנגלית או ב... מטרופוליס, נדמה לי שזה באנגלית. הטקסטים, כן, והסרט, נדמה לי שזה באנגלית, כן. אוקיי, I don't know. רק רוצה לסיים ולהגיד, רבותיי, קצטניק 20 שנה אחרי פטירתו, בהחלט ראוי לרוויזיה, וראוי להפסיק עם כל אלה שמשמיצים אותו, וכדאי לקרוא מחקרים רציניים, ויש, לא רק שלי, ויש קריאה לרוויזיה שמתפרסמת בשבועות האלה, כן? למשל, אודי מלר, אני אקבל, עוד לא קראתי את המאמר, אני אקבל אותו בקרוב, כן? והספר של מוניק דהאן הוא הספר הקובע כיום, ברגע שהוא יופיע, רבותיי. זה המחקר הכי רציני לגבי הביוגרפיה והמשמעות של הפסיידונים קצטניק. זהו, אני מודה לכם, ואנחנו תודה רבה. ניפגש בראשית ספטמבר, עושים הפסקה באוגוסט, ניפגש בראשית ספטמבר. להתראות. בינתיים שיהיה לכם בשעה טובה, יחיאל. אתם מצפים בכל רגע, אני מבינה. זה נכון, אנחנו לא יכולים לעשות תוכניות, כי אנחנו מחכים לכל רגע. So we are going to see in September, yes? Yes, we will come back in September. אנחנו נכתוב לכם מתי בדיוק, ראשון So בספטמבר. good holiday and hope the corona will finish and I will come to Israel. כן, אוקיי.
אז תודה רבה ולהתראות. תודה רבה, נייס להתראות. ביי ביי. להתראות. להתראות לכם. holiday, ביי ביי.